לפני שאנחנו מתחילים להראות לכם איך מכינים טבולי, יש לנו שיחה. לא. שף, איך מכינים פלאפל? פלאפל. על פלאפל סנף, אני ממליצה. טעים, מהיר וקל הכנה. יש עוד שיחה. לא. שף, מה הדרך הכי מהירה להכין חומוס? חומוס? התוצאות הטובות ביותר, חומוס סדף, 100% טבעי, יודעים מה? שכחו מזה. טבולית, טעים, מהיר הכנה. טבולית מבית סדף, בתיאבון.